הכל התחיל לפני 60 שנה בארץ רחוקה, בעיר הבירה טוניס שבטוניסיה. ביום קיץ שמשי בתאריך 5/9/1961 נולדה תינוקת קטנה לבית משפחת חדד, לגברת אוריית. תינוקת חייכנית עם לחיים אדומות, שמחה ויפהפייה. אמא הביטה בפניה של התינוקת ומיד ראתה את יופיה יוצא הדופן. ומשם הבחירה לשמה הייתה קלה, וקראו לתינוקת לינדה. בית משפחת חדד היה מלא בשמחה, וכבר מגיל קטן לינדה הייתה משחקת עם קוסקוס על הרצפה ומשתוללת יחד עם אחייניותיה סילבי ואורית. בשנת 1969, כשהיית בת 8, המשפחה החליטה לעזוב הכל ולעלות לארץ הקודש, ארץ ישראל. טסתם במטוס עד לצרפת, ואז שטתם בים הגדול 8 ימים עד שהגעתם לעיר חיפה, ומשם ישר לרמלה, שם השתקעתם. כשהגעת לארץ התאקלמת לאט לאט והתחלת ללמוד בבית הספר היסודי בר אילן, ומשם עברת לתיכון שקדיאל. בין לבין נדדת כל הזמן בין הבתים של סבתא אוריית ודודה פורטונה, שם אהבת להיות עם כל הבני דודים. לאחר תקופה קצרה התגייסת לצבא ושירתת אי שם בצפון הרחוק בקריית שמונה. את סיפורי הצבא שלך אי אפשר לשכוח, התקופה שגרמה לך כל כך לפרוח. תמיד את אומרת שזו הייתה תקופה משמעותית עבורך ושהצבא היה בית בשבילך. מיד אחרי השחרור התחלת לעבוד בעבודתך הידועה בחנות עתיקים. ואיך לא, את כל המשכורות שלך בזבזת על קניות ובילויים. כל חליפה שקנית הייתה לך בכל הצבעים, וכמובן נעליים ותיק תאומים. באחד מימי הבילוי, אחרי שמיצית את קליפסו ודולפין, יצאת לבלות במועדון באשדוד עם אחייניתי חורית וחברים. שם הופיע בחור צעיר ששיקר בגילו ואיתך התחיל, ואת כמובן שיחקת אותה קשה להשגה, וזה הטריף לו את הפתיל. אבל אבא, כידוע שהוא רוצה משהו, הוא לא מוותר, ובסוף הערב קיבל את המספר שלך. ועל מה שקרה משם, אני כבר אספר. עד הרמלה הוא הגיע והתחלתם לצאת. ואחרי חצי שנה של אהבה, הוא קרא ברך והציע לצעוד איתו את הדרך. הגיעה החתונה. את הסיפורים הגדולים על החתונה שלכם אי אפשר לשכוח. באולמי מזל טוב המפואר שבאשדוד, שם הרמתם אירוע שעד היום מדברים עליו. לא חיכיתם יותר מדי, והגיע הזמן להרחיב את המשפחה, ונולדתי אני, שרי הנסיכה החייכנית. אחריי טיק טק הזמן האף, ואחרי שנה נולד אבי, הילד שלך, המועדף כמובן. אחרי 4 שנים, כמובן שהיה שווה לחכות, אני נולדתי. בן, בלחם הקטן, שהוסיף קצת צבע ועניין לכל הבלגן. והקמתי משפחה חמה ואוהבת. תפקדת כאימא ב-100%, עזרת, תמכת, יעץ, וכמובן איך לא, כל היום בישלת. אי אפשר לסכם 60 שנה בלי להזכיר את הדבר שאת הכי טובה בו, אימא. האוכל המדהים שלך, שכולם אוהבים. הקוסקוס, המחשי וכל שאר התפשילים. שכן, רק בגללך, אימא, קיבלנו את הכינוי משפחת הדובים. מבחינה חברתית, תמיד היית נאהבת על כולם. אכפתית, תמיד מתעניינת באחר, טובת לב, תמיד דואגת שאף אחד ממך לא יתעזב. אישה שמחה שאוהבת לחיות את החיים, שותה ורוקדת וכל היום מפזרת חיוכים. את השמחה שלך את מקרינה תמיד לכולם, וכך גם השרשת בנו ילדייך את הטוב לב, הנתינה ושמחת החיים. אמא, זה לא סוד שלא תמיד היה קל, ועשינו לך הרבה בעיות, אבל תמיד ידעת להכיל, לתמוך, וגם אם לא בחרנו בדרך שלך, ידעת לקבל ולהגיד את המילים הנכונות. ותודה על הכל, על דמעות שניבאת.
רצתי כמו סירילה. מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול, לא עזבת אותי. עבר קצת זמן והגיע הרגע שלא כל כך חיכית. סבתא לינדה הגיע לעולם אור הקטן שהפך אותך לסבתא בפעם הראשונה. ואיך לא, נהיית משוגעת מאהבה. אחריו הגיע אביאל, השובב, שהוסיף שמחה ורעש לבית. ואוטוטו, סבתא לשלושה זעתותים, ועוד היד נטויה, מי היה מאמין? סבתא במשרה מלאה, עוזרת ולא מתפשרת. הלוואי לכולם סבתא ואימא כמוך לתפארת. אז אימא שלי, המלכה שלי, כל העולם שלי, אין לי מילים לתאר לך כמה אני אוהבת ומעריכה אותך, כמה אני מודה וכמה אני מוקירה לך תודה, על האימא שאת, על הסבתא שאת, שתמיד עוזרת, תומכת ולעולם לא משאירה אותי לבד. תודה לך אימא שגם שהיה קשה ושלא הכל היה ורוד, תמיד ידעת לחזק אותי ולהיות שם בשבילי. אמא יקרה, אמא יקרה, תודה לך אמא שלי על שאת אוזן קשבת בכל שעה ודקה, תמיד שם לתת לי את העצה הנכונה, תמיד מחבקת ומבינה, מקבלת ותמיד תמיד תמיד מאמינה בנו הילדים שלך. אנחנו מאחלים לך ולנו שתמשיכי להיות האמא המושלמת בשבילנו. את האמא הכי טובה שיכולנו לבקש. מאחלים לך עוד אין ספור שנים של אושר ושמחה, הרבה נחת, בעיקר מאיתנו. מזל טוב אמא שלנו, המלכה שלנו, זה היום שלך. כי בלעדייך זה קשה כל כך יא אמא, אני רגיל שאת תמיד כאן בשבילי. אוהבים אותך הכי בעולם, הדוגים שלך. אני נזכר איך שאמרת לי, אתה כל עולמי, יאי בלי עולמי.